ארבעה, שלוש, שתיים, אחת. חבר'ה, הגיעו החדשות! המיקרופון מוכן, המצלמה פועלת. ולי יש קוקיות היום בצבע תכלת. יש ידיעות וכתבות, הכל חשוב מאוד. אז אל תגידו שוב שטויות בחדשות. מדע והמצאות שישנו את העולם, כן. אף פעם אי אפשר לומר אם קר או חם או קר. עם פיפי. מתן. דפי. הכל יכול לקרות. אז אל תגידו שוב שטויות בחדשות. אז אל תגידו שוב שטויות בחדשות. אל תגידו שוב שטויות בחדשות. ערב טוב ושלום רב. זה אני, עמיתם, שביתת הרפתנים. בכל המרכולים והמקולות לא יהיה היום חלב. שאלנו את הפרות מה דעתן, והן אמרו... טוב, נו, מה רציתם? שנגידו גה, גה, גה? ואם מערבבים צהוב עם כחול יוצא? נכון, ירוק! אם מערבבים צהוב עם אדום יוצא? כתום! ואם מערבבים את כל הצבעים ביחד יוצא? סתם חום מכוער כזה. מוקי לי, ומוקי שהגיע זה אתה! מוקי, מה אתה עושה חמוד? כן, מוקי, מוקי? אתה מחפש את הידיעה, מוקי? אוה, אבל מוקי, החדשות כבר התחילו! אנחנו בשידור! מוקי, באמת! מוקי, וואו! מוקי, באמת, איפה הידיעה? איפה היא? כלב טוב, יופי. וואו, פיפי מנדולינה, כתבתנו לעניינים רציניים, גילתה סימן מוזר על הכביש! פיפי, מה גילית? כן, עמוס. הבוקר בשעה מוקדמת מאוד עמדתי לחצות את הכביש כשלפתע ראיתי את הסימן המסתורי. האם את עומדת לידו? מה בדיוק רואים? ובכן, הוא ממש פה על ידי. כן? יש פה כמה פסים לבנים שמסודרים בדיוק זה אחר זה עם רווח ביניהם. ייתכן שהסימן הזה אומר זהירות זברות לפניך, או שאולי העת פסנתרים בדרך. קשה לדעת. אבל פיפי זה... כן, עד שלא נדע מה הסימן הזה אומר, רצוי שלא להתקרב למקום. מי יודע, אולי אפילו חייזרים נחתו פה וצרבו את הפסים האלה עם החללית שלהם. אני חושב שאני מתבלבלת. זה סתם מעבר חצייה פשוט. מעבר חצייה? כן, בוודאי. מעבר חצייה שאומר, כאן אפשר לחצות את הכביש, אחרי שנדים יד למבוגר כמובן. ובכן, איך לא חשבתי על זה? תודה, עמוס. קדימה, אבא, בוא נלך ללונה פארק. לונה פארק, גם אני רוצה. ובינתיים נעבור לחדשות החלל. הירח מסתובב סביב כדור הארץ. כדור הארץ מסתובב סביב השמש, השמש מסתובבת סביב עצמה, ולי יש כבר סחרחורת! נה! ואם אתם רוצים לדעת למה המאדים הוא אדום, התשובה פשוטה מאוד, בגלל הסלעים האדומים שנמצאים שם, שיש בהם הרבה חלודה. לא רוצה ספורט! לא תכריחו אותי! קישטה כלברה! קישטה! לא רוצה ספורט! קישטה! ושוב קישטה. הגיע לכאן נמרץ מטר רץ. אני אומר לו שאני עושה ספורט והוא לא מאמין לי! זה לא כלב זה! זה מפלצת! די, מוקי, די. ספר לנו, איזה ספורט אתה עושה מטר? ריצה, שחייה? אני מצאתי את הספורט המושלם. יש דבר כזה? כן, ספורט שעושים ביד אחת. מה? אתה מתכוון להרמת משקולות. השתגעת, זה כבד. אז חץ וקשת אולי? לא קולע, לא פוגע. אז למה אתה מתכוון? יד הושט, יד לחץ, אגודלים הרם, קדימה! כן, איזה יופי! השדרן הבלונדיני מראה נחישות! הכתב השמנמן לא מוותר! השדרן הבלונדיני לא מתייאש! וניצחתי אותך! כל הכבוד, מטר, אתה ממש... בחושר. וואו.
היום נדבר על חוש הריח. חוש הריח? זה חוש שאני אוהב. בעזרתו אנחנו מריחים פרחים ותבשילים טעימים, והוא אפילו עוזר לנו להתרחק מדברים לא נעימים, כמו ביצים רקובות. איחס, ביצים רקובות. נכון. אתה יודע למי יש חוש ריח מפותח במיוחד? לכלבים כמובן. נכון, בוא נבדוק את זה. שים לב מוקי, יש פה שלוש עניבות ורק אחת מהן שייכת לאמי. אבל איך הוא ידע איזו עניבה שייכת לי? בעזרת חוש הריח כמובן. קדימה מוקי, קודם עליך לרחרח מעט את אמי. די. מוקי, אמרתי מעט. די מוקי. ועכשיו עליך להגיד לנו איזו עניבה היא העניבה של אמי. קדימה, עניבה ראשונה. האם זו עניבה של אמי? קדימה, עניבה שנייה. האם זו העניבה של אמי? ועכשיו, בבקשה, רח רח מוקי את העניבה השלישית. עכשיו, האם זו העניבה של אמי? אולי נעזור לך ברמז קטן. הוא עונב עניבה כזאת בדיוק. נו, הוא עונב עניבה כזאת בדיוק היום, מוקי, מאחוריך. מוקי. ובכן, מסקנה. האף של מוקי סתום. דפי? דפי? את איתנו? כן, עמוס. כאן בפסגת האברסט. קר. קר מאוד. האברסט? כן, ההר הגבוה ביותר בעולם. נמצא ממש כאן מאחוריי. ומה שממש מעניין הוא שבראש האברסט תמיד יש שלג. חורף, קיץ, זה לא משנה. מוזר מאוד. למה תמיד באמת קר כל כך בערים? זה פשוט מאוד. כנראה ששכחו להפעיל שם את החימום. ובכן, אם מתחשק לכם קצת אוויר הרים קריר, אתם מוזמנים לקפוץ מחר לאברסט. רק אל תשכחו סוודר, אה? עד כאן המהדורה להיום. מחר נהיה פה שוב עם פיפי, מטר, דפי, אמי, מוקי, הכלבלב השובב. אז אל תגידו שוב שטויות בחדשות, אה? אמי, אני כאן. אז אמי, תקשיב את זה לדבר. אולי יקרה משהו שעוד לא קרה, העיקר שתהיה מהדורה. ואם לא הצלחנו זה לא נורא.